עכשיו עשינו את הליטוש, את ההכנה, כרגע זה רק יש... בוא, יש לך גוף חזק, אתה מתאמן? כן, מתאמן, התאמנו עליי. מתאמן במקדונלד. יש לך, יש את הגוף. התאמנו עליי. רואים? הבחור פה היה מאוד מוחזר מהאמבטיה הקודמת, אמנם זה עדיין לא סיימנו, סך הכל זה רק הכנה, אבל מתחילים להתקדם כלפי אמבטיה נורמלית ויפה. עכשיו אני רוצה להסביר, תחזיק, רבותיי, ראינו את כל התאמין לו. כן, עכשיו את זה הוא מוריד בעריכה. למה? הוא יוריד את זה, איזשהו מדבר שהוא עושה, הוא מוריד בעריכה. גם, הכל. תשמע. למה יוריד את זה בעריכה? רבותיי, אני תמיד אמרתי ואני הסברתי, הבן אדם הזה פנה אליי בעקבות זה שהוא צבא אמבטיה והתקלף. שוב פעם אמרתי, לא צובעים בהתזה. כי אם צובעים בהתזה, זו שכבה מאוד מאוד דקה, עם הציפורן אני מגרד את זה. אחרי שנה, שנתיים, מתקלף. לכן, אנחנו עובדים רק ברולר. שימו לב, רולר. רולר. למה ברולר? קודם כל, אנחנו מציפים את הרולר חומר, אנחנו עושים שכבה, שימו לב, שכבה עבה של 3-4 מילימטר, ואנחנו מעדקים את הצבע לתוך הפח ומחדירים אותו פנימה, ואז נהפך להיות לנו שכבה ממש עפה, יציקתית ולא מתקלפת. אין קלף. ויכולה להחזיק שנים רבות, ולא שאנחנו באים ולוקחים התזה וקומפרסור ומתיזים כאילו רוח ואוויר ושלום הביתה ולוקחים כסף אחרי 5-4 שעות, עוברים את העבודה והולכים הביתה. זה לא הולך. דרך אגב, אתה נמצא פה כבר כמה שעות טובות. נכון. השיטה הזו צורכת המון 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 עבודה. כי זה שכבה ועוד שכבה, זה עבודת יד. זה לא עבודת מכונה שבאים, מתיזים והולכים. שכנעת אותי. אז לכן, השיטה הזו היא כן מצליחה. שימו לב, משכבה לשכבה, הרולר מפה מתפוצץ. זאת אומרת, המון עבודה, המון חומר. שימו לב איך הוא מתפוצץ, נקרע. למה הוא נקרע? כי אנחנו עושים שכבה ועוד שכבה, וצריך להוציא את הספוג הישן ולהחליף ספוג חדש. זאת אומרת, זה נוקח כמה ספוגים אתה מבין? יכול ללכת 5-6-7 ספוגים באמבטיה אחת? בוודאי, גם מבחינת חומר יכול ללכת ליטר וחצי, 2 ליטר חומר, והתזה זה הולך רבע כוס חומר, כי הוא סתם מתיז אוויר וצבע. איך אתה יודע שאתה בא לשפץ אמבטיות ואתה רואה שהבן אדם התיז ולא עשה את הצביעה בשיטה שאתה עושה? אוקיי, מאוד פשוט. בדרך כלל אלה שעובדים בהתזה אומרים ללקוח, אדוני, צא החוצה, רעל מסוכן. סוגר את הדלת, הוא לא רוצה שהוא יודע איך הוא עובד. האמת, אנחנו נמצאים כל הזמן לידך, ואנחנו רואים איך שאתה עובד. רואים את זה. נכון, אם הבן אדם אמין, הוא אומר לך, וולקם, בוא תראה איך אני עובד. מראה לך את החומר, מראה לך את הצבע, עובד, לא נועל את הדלת ואומר לך, תצא, אני לא רוצה, תראה איך אני דופק אותך, סליחה על המילה, כן? פה אני אומר לך, תסתכל, אני עובד ברולר, עבודת יד, 3-4 שעות. האמת, רגע, האמת, ההסבר שלו, שנותן עכשיו, כשאני ראיתי את זה ביוטיוב, זה מה ששווה את ליבי. הרי מה, אנחנו ראינו עוד הרבה מפרסמים, וראינו הכל, אבל השמות שנתת לחומרים, ועצם זה איך שהסברת, זה שווה את ליבי. אתה כאילו כמו מדריך לצבע, מדריך לצבע. נכון, ואני עכשיו אומר, בלי שום קשר אליי, אתם יכולים לעשות לבד בבית. הבעיה היא שאם כל אחד עושה את זה לבד, הוא לא יגיע לרמת גימור כזאת כמו שאתה אומר. תראה, אחד שעושה כל יום, אז הוא משתפשף, מן הסתם הוא יותר טוב. אחד שעפתה 100 עוגות, ואחד שעפה בפעם הראשונה, הוא גם מן הסתם זאת שעפתה 100 עוגות. קונטיטו, קונטיטו. העוגה תהיה יותר טעימה. אבל יש כאלה אנשים שאין להם כסף, רוצים לחסוך את ה-300, 400 או 500 שקל. אפשר לקנות ספוג רולר, צבע אפוקסי, אתם תגיעו ל-500, 400, 500 שקל, פשוט זה מצריך ממכם עבודה, אתם תעבדו לבד. אין ספק שלא נגיע למיומנות שאתה נמצא בה ועם הניסיון שלך במשך השנים. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות לבד בבית, זה לא סוד.
כתוב. הולכים לאום סנטר, יש צבע אפוקסי, הוא נקרא לצבע אמבטיות. יש הוראות הדרכה, צובעים בבית לבד, ו... יפה! אבל כמובן, תשמעו, לפעמים עדיף להביא עוד בעל מקצוע, עוד 300 שקל. למשל, מה שאתה עשית עכשיו, אני לא הייתי עולה על הקטעים האלה, שמצאת סדקים באמבטיה, וללטש אותם. מה שאני הייתי עושה, אם הייתי עושה את זה לבד, כמו שזה, מלטש אותו. תראה, היה עולה לך 400, היום אתה משלם 800. היה עולה לך 400, היית מקבל את העבודה בהתאם למה ששילמת 400. האיכות. כן. 400 שקל. משלמים יותר, מביאים בעל מקצוע, כמובן מקבלים עבודה הרבה יותר טובה. אין מה להשוות. אבל, אני אומר, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. יפה. אמרת לי את זה כל הזמן דרך אגב. אמרת לי את זה כל הזמן. נכון, ואנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. אף אחד לא חכם, אף אחד לא יותר טוב מהשני. כל אחד זכותו לעשות מה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה. עכשיו שימו לב לאמבטיה, איזה יופי. זה סך הכל יסוד. כן. זה עדיין לא הצבע האמת. זה הצביעה הראשונית. זה רק הכנה, זה לא נקרא צבוע אפילו. ואז תקבלו תוצאה מצוינת, מקסימלית. עם איכות של שנים, אתה יכול להחזיק 8 שנים, 5 שנים, 7 שנים. היה מצב שבאת לאנשים שלפני כמה שנים עשית להם חיבוש. אתה, ועוד פעם. 8 שנים, היו מצב שהגעתי, ותשמע, אחרי 8 שנים קראו לי, היה מצוין. אולי פה ושם מגיעות קטנות. אז זה גם פחות כסף במחיר. כן, יש כאלה, אז אני עושה שכבה אחת ככה, או מורח שכבה אחת, כי היא היה נראית מצוין. ואז הייתי עושה לו ב-400 שקל, בנגמר הסיפור, ויש לו עוד 8 שנים. אז רבותיי, למי שרוצה לעשות בבית בהצלחה, ולנסות לעשות בבית, לבד, לא לשלם כסף. אני אומר לכם, מההשתתפות הזאת שראיתי אותו, ואני משגיח עליו, ועומד על ידו, על הראש, ומסתכל עליו, על כל נגיעה שהוא עושה פה, במילה אחת, חבל על הזמן, באמת, מעל ומעבר. תודה לך. תודה לך, באמת. שלך בהצלחה והרבה פרנסה. חג שמח, כן. ותודה לך. אנחנו תודה. אנשים פשוטים. אנשים שעם הארץ, מה שנקרא. בדיוק, בדיוק. טוב, על הכיפק, בהצלחה. אני חושב, היוטיוב זה... כרגע נכבה המצלמה. אנחנו ממשיכים הלאה. כרגע אריה נמצא בשלב הראשוני, מה שנקרא, של צביעת האמבטיה. אני אומר, עבודה לתפארת. באמת, עבודה עם כל הלב. נכון. על פניו נראה, באמת, אנשים יכולים לנסות לעשות את זה לבד, אבל מה שאריה כרגע צובע, ולפי הסברים שהוא נתן, וחלק מזה ניסינו לתת לכם גם כן טיפ לצופים, שיעשו את זה לבד, אבל לדעתי, אם אתם רוצים פה להגיע לרמת גימור, מה שנקרא מושלמת, זה רק אדם מקצועי, פה לא יעזור שום דבר. כן, גם לך יש את החומרים, כן, אתה יודע איפה מה לקנות וכל זה. יש את כל הביטיות, אבל אתה יודע, יש אנשים קוריוז, אתה יודע, ריטים... דרך אגב, היו לי פה גם כמה שברים מחוץ לאמבטיה, ואני עכשיו מתקרב אליהם. הוא סידר את זה, תיקן את זה גם כן, ושם את זה רובע, כאילו לא היה, כאילו יחידה, כאילו זה יחידה אחת, אני מצביע כרגע עם האצבע על המקום. נכון. ביצוע ברולה זה הרבה יותר טוב. עכשיו אתה עושה מה שנקרא הטעות בשכבה הראשונה. ראשונה של האפוקסי. ראשונה של האפוקסי? עוד אחד ואחר כך יציפה. רגע, אחר כך עוד פעם, ואתה נותן לזה להתייבש כרגע אחרי זה? 5 דקות להתייבש, כי זה מתייבש מהר, בגלל ששמנו את הדבק. כן, כן, הדבק... אז הוא מזרז אותו. מזרז אותו, ותגיד לי, אם אני לא שם את החומר המזרז... הוא לא יתייבש. מה, הוא לא יתייבש לעולם? יש אחרי שבוע. גם השאלה אם החומר המייבש הזה, שאיך הוא נקרא? מייבש, מקשה. מקשה, אם הוא לא גורם איזשהו בעיה, מה שנקרא, לצמיגות של החומר. החומר לא צריך להיות צמיג. לא, הכוונה שלי מבחינת הגמישות שלו, מה שהוא נקרא, התוספים שמוסיפים לו לפעמים. אם אתה שם תוספים לכל מיני מוצרים, זה פוגע באיכות שלהם. בנוי שיהיה לו את החומר הזה. האפוקסי, אתה אומר, בנוי, זה משמעותי מאוד. כן, כי אם החומר, האפוקסי בנוי לזה, שיהיה לו את המדלל
או סליחה את המקשה הזה, והוא בנוי בצורה כזאת, כי אני יודע איך אני אסביר את זה מבחינה, מבחינה טכנולוגית שיקשה עליו גם כן, אז בסדר, קיבלתי תשובה לזה. עכשיו אני מתקרב, אני רואה ממש את החלק הזה מבריק, ורואים את זה ממש, אני רואה, אפשר לראות אפילו נקודות, אני מצביע עם האצבע, שתי נקודות של זריקת אור כזאת, ממש רואים פה עבודה, ממש רואים כמו, אני אומר לך, אתה אומר, תסתכל. כאילו ממש אמבטיה חדשה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. איך אני עושה, תשים לב, כל מה שאני שואל זה מה שנקרא מהבנה, לנסות להבין. אני רואה בכל זאת כאילו זה הכל מבריק, הכל יפה, איך אני יכול להגיע למצב שזה יהיה כאילו צבע שיצא מהתנור. למעשה, אם זה לא ייכנס לתנור, לעולם זה לא יהיה כמו תנור, הוא יותר גפשושי בגלל שזה לא נכנס לתנור, אבל ככל שהוא מתייבש, מתחלק והוא יתחיל להיות ריאקציה של תנור. הבנתי, אז עכשיו אני רוצה לחדד את... הוא מתפלס. כן, אני רוצה עכשיו... טוב, אנחנו... אריה עכשיו עושה לנו את ההכנה הסופית למעשה לצביעת האמבטיה. זה מעניין אותי באופן אישי, כי אני רוצה לראות מה הבן אדם עושה, איזה חומרים הוא שם. שלא יעבוד עליי, שלא יספר לי סיפורים, שלא יספר לי אני יודע מה, אני אשב במקום אחר, והוא יעשה משהו אחר. נכון. אני רואה עכשיו מה זה מקשה נאון קריל, אני לא יודע מה זה. אוקיי. לא, זה רק שמתי, כי אני קונה בגלונים, אני אסביר לך. את החומר הזה אתה... קונה בגלונים. זה חומר שאתה מוסיף פה. מוסיף פה ואני אסביר לך. וזה חומר שנקרא מקשה. זה המקשה. מקשה. עכשיו, אם מישהו רוצה לעשות את זה לבד, ולא רוצה בעל מקצוע שיעשה לו, כמה לא... תסתכל. אז הוא קונה את הערכה ביום סנטר בכל חנות. כמה לדבר כזה? 300 שקל כולל הצבע. 300 שקל? כן, 250. זה הרבה כסף. יחסית. זה לא זה לצבוע. אבל בוא נאמר, דבר כזה, לך באופן אישי, לכמה זמן מספיק? זה יכול להחזיק לי ל... לא, להספיק לכמה... 5-6 אמבטיות. 5-6 אמבטיות? זה וזה. כאילו עם הגלון הגדול. כן, אז לבעל מקצוע, הדבר הזה הוא מאוד חסכוני. כן. אבל לאדם שעושה את זה, מה שנקרא, do it yourself, לא כל כך כדאי לקנות את החומר הזה. לא, הוא יקנה את ה... הקטן יותר, חצי מהכמות וחצי מהכמות, כל זה הוא יקבל חצי צבע וחצי. אז אני מעריך שזה יעלה לו בסביבות 125 שקל. אם זה עולה 250 זה יעלה לו 125. יש פה מה לחשוב, אם אתה קונה חצי מהכמות, וחצי מהכמות עוד יישאר לו למדיה הבאה. נכון. למדיה הבאה, הוא לא בא מקצוע, למעשה הוא זורק את זה. נכון. זה החיסכון בדבר הזה. נכון. עכשיו, מה אנחנו עושים? עכשיו, אני רואה, עכשיו אני מסתכל איך אריה מערבב את החומרים, לא רוצה להגיד שהוא עובד עליי, אבל אני רואה את זה באופן אישי, איך הוא מערבב את החומרים. זה למעשה הדבק. החומר הזה, שימו לב, הוא שקוף. אתם רואים, הוא שקוף. זה דבק. אתם יודעים מה זה דבק 3 שניות? כן. ממש. זה הסוד הזה של הדבק? כן, זה 3 שניות. אתה מריח את הטמפנדים פה. אז אתה צריך עכשיו לעבוד מה? וואה, איזה ריח. זה הדבק. זה? תן לי רגע להריח. זה ריח. מי שרוצה להתמסטל, זה ממש ככה. עכשיו, אנחנו שותים קצת. לא. עכשיו, אם קרה, עכשיו יש מצב שאתה צריך לעבוד מהר. ימותו לי אנשים. כן, זה תמיד העריכה שלנו, אבל זה נשמע. רגע, אני עכשיו... רבותיי, לא נשתור. עכשיו, אבל אתה צריך עכשיו לעבוד מהר. כי החומר הזה... לא, יש לך שעה. עד שעה אם לא הוא מתקשר. עכשיו, הדבק הזה למעשה, הוא... כשהוא מתייבש, הוא נהפך להיות ברזל. הוא מייבש את הצבע, תקרב אותו לפה, כן, והצבע נהפך להיות עמיד למים. הבנתי, הבנתי. כי אם אנחנו ניקח צבע רגיל, בלי, הרי הוא בא בלי דבק, הוא עם המים יתחיל להתקלף. טוב, אריה, בואו נקדם את העניין עוד עוד. אנחנו לוקחים את הצבע, זה הדבק, דבק מגע פי אלף מדבק מגע חזק יותר, כמו דבק 3 שניות. שמים את הצבע, שימו לב, שמים 20%
20% דבק והשאר 30% דבק, אוקיי? והשאר צבע. ומערבבים, שימו לב. עכשיו מה שאתה מערבב לי יספיק לי לשני שכבות או שלוש שכבות? יספיק לאמבט יש למה שלוש שכבות. לשלוש שכבות מה שאתה עושה עכשיו. נכון. מערבב אותו טוב. עכשיו אנשים צריכים פה לשים לב. רבותיי, אפשר תמיד להוסיף קצת יותר דבק. למה? לדלל קצת? לא לדלל, הדבק יוצא את הצבע יותר חזק. הבנתי. עכשיו מי שעושה את זה לבד, ומה שנקרא עושה זאת בעצמך, צריך לחשוב טוב מבחינת החומרים שהוא קונה, לא לקנות הרבה חומר, כי אחרת למעשה רק הוא לא משתמש איתו. אז הוא צריך מה שנקרא לקנות במינון, במינון קטן, בוא נאמר ככה. anyway, עכשיו אני מערבב את החומר ומכין לי אותו לצביעה. רק תשימו לב שאני באופן אישי עוקב אחריו ומסתכל מה שהוא עושה סטפ בי סטפ, שלב אחרי שלב. ואני אומר עוד פעם, אין עבודה בעיניים, מה שנקרא עבודה עם כל הלב. אתה רואה בעצמך מה הוא עושה, לא שאני בא לקדם אותו, לא שאני בא לעשות לו איזה שירות במי יודע מה, אני עושה את זה באופן אישי. אנחנו גם קצת טוענים שזה מלוח מתוק, אז סתם אתה עשו את זה. לא, אני רואה בדיוק, אז זה... טוב, יש גם הומור, רבותיי, קצת לצחוק. אתה אומר הומור. הכל אהבה לבלי. רבותיי, זהו. זה החומר, לעבר אותו טוב. עכשיו, מאוד חשוב, לפני שאנחנו מרכיבים שתי חומרים, חשוב מאוד להמתין 10 דקות לפני שמתחילים לצבוע. ולמה? כדי שהחומרים יתחברו. אתה מתכוון... אם אני עכשיו לוקח את זה ומצובע מיד, זה לא טוב. לחכות. 5 דקות להמתין, להתקרר. שהוא מתאחה, שהוא מתחבר עם ה... כי זה שני אלמנטים. הבנתי, כן. ולתת לשני אלמנטים להתמזג. אתה עושה את זה בכל מצב, בכל צבע, או שרק במקרה הספציפי הזה? בכל חומר שאנחנו ממזגנים, בכל דבר שממזגים, ממזגים שני אלמנטים, תמיד כדאי להמתין. הבנתי, זה דבר שלא ידעתי. ודאי, ולא ישר. אז תשימו לב, מי שצובע את הבית, שאתם רואים צבא מערבב צבע והולך ישר לצבוע, לא טוב. שימתין 15 דקות. זה טיפ גם לדברים אחרים שקשורים לצבע. בוודאי. טוב, אנחנו רואים עכשיו אותו מערבב. ואנחנו עכשיו עוד מעט לפני הצבע. בינתיים אנחנו משוחחים עליו ועל דע, כדי שנותנים לחומר, כדי שניתן לחומר. כמו שיער אומר, כי הדבק הזה, הצבע הוא דביק. אז אתם מבזבזים ככה הרבה פרופורט. אין מה לעשות. הרי פה אני שמתי לב שהוא מזבז עד עכשיו לפחות איזה שש פרופורט. נכון, פרופורט, יש פרופורט. בגדים לא, אבל פרופורט כן. בגדים אנחנו אין בגדים יותר, לא, אני כמעט הולך ערום. זה הכיור של האמבטיה, הוא לא צריך... לא, הוא לא צריך. הוא בסדר. אנחנו עכשיו נמצאים עם אריאל והולכים איתו לאמבטיה. אני הולך אחריו, דרך אגב כל הזמן אתה שומע את הרעש. שימו לב, לפני שנתחיל בצבע, יסוד כבר התייבש, תיגעו בידיים. אני נוגע בידיים. איפה קיים צבע שמתייבש במקום? אני נוגע בידיים. דרך אגב, כל זמן שאנחנו מדברים פה ונמצאים פה, יש פה מכונה שנקראת, אריה קורא לזה יבשן, מייבש אוויר, הוא זורק אוויר בחלל החדר. עכשיו אנחנו ניגשים לשכבה האחרונה של הצבע, זה למעשה לקראת סוף הפיניש של הצביעה של האמבטיה. מעניין מאוד, ותשימו לב, כמו שאני אומר לכם. איך אתה מוסר לגלות לזה? רק רגע, לגבי הסוד אנחנו נגיד. הסוד נגלה את זה בסוף לאנשים. אתה שם עכשיו את היציקה גם כן? לא, עכשיו עדיין לא. עד לא. טוב, אנחנו עכשיו כרגע... אריה, מה זה? מה כתוב? איתו. עכשיו אריה שם את השכבה האחרונה. אני קצת מתקרב אליו. זה לא טוב. עכשיו הוא שם את השכבה האחרונה. עכשיו תשימו לב שאני כל הזמן, כל העבודה הזאת נמצא לידו, כמו שאמרתי בקודם. אני ממש רואה איך הוא עובד, איזה חומרים הוא שם, איזה דברים הוא שם, והיו אצלי פה הרבה, באמת, אני רוצה לציין את זה, הרבה בעלי מקצוע, באמת
האמת שהוא קצת, הוא קצת יקרן, לא תומר? בוא נאמר שהוא קצת, הוא יקרן בין, הוא יקרן בין הזולים? לא, הוא זול בין היקרנים. אריה זול בין היקרנים. הוא הכי, הוא זול בין היקרנים. עכשיו זו השכבה האחרונה, עכשיו זו השכבה האחרונה שהוא שם, למעשה זה הפיניש של האמבטיה. מה שאתם צובעים? לא שומעים אותך עכשיו, אריה. מה שאתם צובעים? הספוג נקרע, להחליף אותו שלא יתפס הספוג בפח, ואז נגיד, בוא שנייה, אריה, תוך כדי עבודה הוא מחליף את הספוג. עכשיו ארי מחליף את הספוג, אני הולך אחריו, הוא מחליף ספוג, הוא ראה, הוא גילה, תוך כדי הצביעה שלו, שהספוג, הספוג נקרע, והוא חייב לשים ספוג חדש. תשימו לב שאני כל הזמן עומד לו על הראש, לא עוזב אותו לשנייה אחת. אני נמצא לידו, רואה מה הוא עושה, הוא שם ספוג חדש, נכנס עכשיו לאמבטיה, לגמור את זה עוד פעם, הוא עכשיו החליף את הספוג, זה מלץ אותו עוד פעם לצבוע, עוד פעם שם את הצבע, וזה למעשה הפיניש של האמבטיה. אני מתקרב. זה ספוג חדש שהוא שם. אם הספוג נקרע, אז אתם תראו, הוא יקרע לאמבטיה עצמה. תפס כל הצבע. כל הצבע יתפס. כן, הוא לא יקרע. ואז לא נעים. עכשיו תשימו לב, אני מתקרב אליו, תשימו לב איך הוא צובע, ממש מכסה כל חלק, למעשה זה השכבה האחרונה. זה השכבה האחרונה. הסופית, הצבע הזה, מה שאתם רואים פה, זה רקע של אור, של אור, של השתקפות של האור, אבל האמבטיה עצמה מבריקה לגמרי. מבריקה בצורה בלתי רגילה. מה אתה אומר, תומר? תומר, זה הבן שלי. מה? נראה יפה? אני חושב שתרס תראה את האמבטיה, היא תעשה עם בליבי. פה את צריך לנקות אחר כך, תשפשף את זה. טוב, זה לא, לא ניתן לו. אנחנו נקרא את הסוף. אריה, יש מצב שצריכים לתת עוד להתייבש קצת? לא, עכשיו אנחנו... למעשה עכשיו אני עומד לגלות לכם סוד מקצועי שאריה אמר לא לגלות. אבל היות ואמרתי לו שאנחנו אנשים פתוחים ולא שומרים סודות הוא אומר דמוקרטי, אני לא אומר דמוקרטי, הוא אומר כמו שאני, הכוונה שלי כמו שלהיות אנשים פתוחים. נכון. הסוד פה של העבודה הזאת ואנשים, הרבה בעלי מקצוע לא אומרים את זה וזה רק נודע לי עכשיו שצריכים לשים יציקה על התחתית של האמבטיה. עכשיו כרגע איפה שהוא עובר עם הרולר על הקטע הזה צריכים לעשות יציקה. אנחנו כרגע בשלב, שלפני היציקה, אני יוצא, אנחנו כרגע בשלב שלפני היציקה, אנחנו נראה לכם את השלב של היציקה, שזה למעשה הבונבון של הצביעה פה. זה למעשה נותן לנו את הקטע, עוד פעם דרך אגב הוא מחליף כפפות, אני כבר לא יודע כמה כפפות הוא החליף, כמה ספוגים. אתה יוצא החוצה? כפפות. תגידי, את היציקה אתה שם על הצבע הזה כמו שהוא, ככה? כן. ככה כמו שהוא, אפילו שהוא לא... מאוד... הוא לא צריך להתייבש? מאוד חשוב, הלאה. הלאה? מאוד חשוב לעשות יציקה, כי פה אנחנו דורכים. אם אנחנו סיימנו לצבוע ולא יצאנו, כל העבודה שעשינו לא שווה בכלל. אני לא רואה אותך טוב, אתה שחור והמשפט הזה מאוד חשוב. לא שווה בכלל. טוב, אולי אתה בצד הזה. כן, לא. העבודה הזאת לא שווה בכלל אם אנחנו לא יוצקים לתחתית. אנחנו צבענו ועשינו עבודה יפה ואנחנו צריכים לדרוך וכש... מישהו דופן. אם אנחנו דורכים ולא עושים יציקה, אז כל הצבע מתקרב. אז למעשה אנחנו מגלים לכם פה... הסוף הוא מברשת. אז תראה לי עוד פעם את זה.
למעשה, מה שאתה אומר למעשה כרגע, זה מה שאנשים לא יודעים, ומה שבעלי מקצוע גם לא עושים. לא עושים את הנושא הזה, אני מצביע עכשיו על אמבטיה, לא שמים פה את היציקה בתחתית, וזה למעשה מה ששומר על האופי, קושי ועל האופי של הצבע, שלא יהיו אחר כך פיצוצים והתקלפויות. זה אנשים לא יודעים, זה דרך אגב נודע לי רק עכשיו, מהטיפ של אריה. כן, צריך להבריך. אז אמרת יבשן, אני אחר כך מחבר אותם. יש לנו פה מכשיר שנקרא יבשן, למעשה המכשיר הזה מכניס אוויר לתוך החדר אמבטיה וגורם למה שנקרא לייבוש יותר מהיר. אני באופן אישי הייתי מעדיף מה שנקרא ייבוש טבעי, אבל לצערי אנחנו צריכים, איך אומרים, לזרז את העבודה. זה מה שנקרא מקדם את העבודה. היבשן הזה, כל הזמן שאנחנו ערכנו את הסרטון, הוא עבד, כרגע הוא לא בעבודה, אנחנו מחכים לאריה שיבוא ויתחיל לצבוע את החומר. הנה אנחנו רואים שהוא שם ספוג חדש, אני כבר לא יודע... משכבה לשכבה חייב ספוג חדש. אני כבר לא יודע כמה ספוגים הוא החליט בינתיים, הוא אמר 5-6. הוא מתפרט והוא מחליט והוא... כן, אז אני רואה עוד פעם שהוא שם חדש, עכשיו הוא מכניס את הצבע לתוך הצלוחית הזאת, ואנחנו מתחילים עכשיו את ההליך. למעשה, ההליך הזה הוא גמר הצביעה של האמבטיה. זאת אומרת, אנחנו נקבל עכשיו את ה... את האמבטיה במצב, אנחנו כרגע רואים אותה במצב לפני שהיא תגיע למצב, מה שנקרא פיניש. לפני הפיניש, עכשיו זה יהיה עוד... עכשיו... עוד זוג כפופות שמה עכשיו אריה, אני כבר לא יודע כמה הוא זרק פה. עכשיו אנחנו נסביר לכם שאנחנו צובעים ברולר. נכון? כן, אבל צביעה ברולר ראינו כל הזמן שאתה עושה. לא. מעניין, אבל השאלה שלי שנשאלת פה, למה לא במברשת? מברשת יעשה לך פסים, הרולר עושה לך כאילו לדמעה של התזה. אתה יודע מה? את הקיר פה, תסתכל, את הקיר עשו לי גם כן ברולר. לא עשה לי בצבע. נכון, אתה רואה איזה יופי, ברולר? למעשה ברולר, אבל הוא אמר לי, הצבא בהתחלה, אני אומר את זה גם לכם, שהוא צובע רק ברולר. אני שאלתי אותו, למה ברולר? הוא אומר, אני עובד רק ברולר. מתברר בדיעבד שעם רולר זה יותר טוב, ואני עכשיו שם לכם את הקיר, איך שהוא נראה אחרי צבע. הגימור הוא יותר טוב. הגימור, כן, הגימור הרבה יותר טוב, רואים את זה. אין ספק, רואים את זה, את הצבע. נראה, עכשיו נראה את האמבטיה, אני רוצה לראות איך שזה יסתיים. הוא נראה הצבע אפוקסי, יותר יפה. יותר, הוא גם יותר מבריק. אריה, אני רוצה לשאול אותך תוך כדי עבודה, אני, החרסינות שאצלי לא כל כך, תראה, יש שני סוגים פה, אני מצביע עכשיו על זה. יש מצב שאפשר גם לצבוע את זה, ואפשר להגיע לרמת גימור גם כן, כמו שאתה עושה עם האמבטיה. תיכנס ליוטיוב ותראה סרטונים. בעצם אני חושב שראינו צבע אחד שהוא עשה עם האמבטיה, הוא עשה לי שירותים. אני זוכר שהוא עשה לי... בשירותים הוא עשה למישהו, צבע לו את הזה. הוא דיבור, נכון? כן, בחור צעיר הוא היה. עכשיו אריה צובע לנו את האמבטיה, היות ואנחנו קצת במצוקה תקציבית, אנחנו לא נוגעים בקטע הזה של החרסינות, יש מצב בעתיד שלא נחליף את החרסינות. דרך אגב, אריה, את כל הדברים האלה יש פה, תסתכל אריה, יש פה חורים של דיבנים. שמוצאים את זה ושמים גבס? שמים גבס? שרדים וצובים. ועל זה אתה אומר צובים? וואו, תסתכל. אתה אומר שלדעתך, אני כרגע מתמקד בחרסינות, יש מצב שאם אני אצבע על החרסינות, זה יותר טוב מחידוש חרסינות? בהרבה. אני חוסך בזה המון כסף. גם התוצאה יותר טובה. אתה אומר שהתוצאה יותר טובה. טוב, anyway, אני עכשיו רואה את אריה צובע את הזה, על השלב הראשוני. זה השלב הראשוני שהוא צובע עם הצבע האפוקסי. האמת שיש פה ריח משקר. משקר, ואני עכשיו מדבר מתוך שכרות. זה אני שם מסכה, אריה שם מסכה, נראה אותו מהריחות. החומר הוא... החומר הוא באמת, לריאות הוא לא בריא, איך שלא יהיה. אחד שעובד כל יום, אז לא מומלץ. זה דבר כזה? כמה היה לנו לעשות דבר כזה? אני עכשיו למעשה קיבלתי ממנו את התשובה לגבי זה שאמרתי כאילו שאני רוצה שזה יהיה כמו צבע בתנור. הוא אומר, היות וזה לא צביעה בתנור, ועכשיו מה שאנחנו רואים זה הצבע הראשוני. שהוא מתייבש, הוא מתפלס.
שהוא בדיוק, אז קיבלתי את התשובה שהצבע מתייבש לגמרי, זאת אומרת הוא מתפלס, ואין מצב שאני עכשיו מצביע על האמבטיה, אין מצב שאני אראה כאילו כמו, לא סריטו, לא כאילו, לא, תוואים של הרולר כאלה. לא, זה לא יהיה. לא יהיה. הוא מתפלס והוא נהיה חלק. עכשיו, כדי לאמת את זה מה שהוא אומר, אנחנו נעבור עוד פעם, נעשה עוד פעם סרטון על היוטיוב, כדי לראות אם זה נכון או לא. נכון. חכו לי בהמשך. תודה. Thank you.